Shalom, אני יוליה. ואני סטס. זאת אמילי, הבת שלנו. בקרוב אנחנו עומדים להתחתן בטקס חתונה יהודית אזרחי בתל אביב. בחרנו לעשות את זה בפומבי, בדרך שונה מהרגיל, על מנת לעורר מודעות לבעיית הנישואין במדינת ישראל. אנחנו חושבים שבתור יהודים שמשרתים בצבא, משלמים מיסים ומרגישים ישראלים לכל דבר, יש לנו הזכות להתחתן כאן. אז אתם מוזמנים להפינג גאווה, שיתקיים ב-25 ביולי ברחבת הסינמטק בתל אביב. שם תוכלו להיות חלק מחתונתנו השמחה וליהנות מהופעת מוזיקאים ואומנים אחרים מהשורה הראשונה. אז בואו לבלות, לשמוח, לרקוד ולהביא את תמיכתכם בחופש הבחירה בישראל. אז נתראה ב-25 ליולי ב-18:00 בערב. ביי. ביי.